Everybody want to be a bodybuilder, but don't nobody want to lift no heavy ass weight. האם זה נכון? האם באמת בשביל לפתח מסת שריר ולעלות במשקל אני צריך להתאמן כבד ולעבוד עם משקלים כבדים? אני מעביר את השידור ללידור דיין, והוא יסביר לכם את ארבעת הטעויות הנפוצות שאנשים עושים כשהם מנסים לעלות במסת השריר. אז כדאי מאוד שתקשיבו. אליך לידור. תודה רבה לך לידור. אז כמו שלידור אמר, אני אסביר לכם את ארבעת הטעויות הנפוצות כשאנשים מנסים לעלות במסת השריר שהם רק מתחילים להתאמן. אז בואו נדבר על הטעות הראשונה. הטעות הראשונה היא שאנשים מתאמנים מעט מדי או יותר מדי, וזוהי טעות שהיא מאוד נפוצה בחדרי הכושר. רוב האנשים שהם רק מתחילים להתאמן, הם פשוט או שהם לא דוחפים את עצמם מספיק ומתאמנים ממש קצת, שזה פעם בשבוע או פעם בשבועיים, או שהם מתאמנים מהצד השני יותר מדי, הם פשוט מעמיסים על הגוף שלהם יותר מדי ולא נותנים לגוף שלהם מספיק זמן בשביל להתאושש ובשביל לפתח מסת שריר. טעות שנייה שרוב האנשים עושים זה שהם עובדים עם משקלים שהם פשוט נמוכים מדי ועושים המון המון חזרות, ורוב האנשים פשוט עובדים עם משקל שלא ממש מזיז להם. הם עושים יותר מדי חזרות, אנחנו מדברים על 15-20 ומעלה, וככל שאנחנו עושים יותר מדי חזרות הגוף שלנו לא מקבל מספיק גירוי, אז השריר שלנו לא ירצה מן הסתם להתפתח. טעות שלישית שרוב האנשים עושים זה שהם פשוט לא עושים את התרגילים הנכונים, והתרגילים הנכונים הם בעצם תרגילים שמערבים מספר מפרקים. כשאתה רק מתחיל להתאמן בחדר הכושר או עד, אז אנחנו רוצים באמת להתמקד בתרגילים שמערבים מספר שרירים, כמו הסקווט, לחיצת חזה, לחיצת כתפיים. ותרגילים מהסוג הזה הם תרגילים שבאמת יביאו לנו את מרב התוצאות, כי אלו התרגילים שבאמת אנחנו יכולים להתקדם בהם לאורך זמן. ורוב האנשים כשהם רק מתחילים להתאמן בחדרי הכושר, הם יותר מתמקדים בתרגילים פשוטים, תרגילים כמו הרחקת כתפיים, כפיפת מרפקים עם משקולות, פשיטת מרפקים בעמידה עם פולי כנגד חבל. ואלו תרגילים שאפשר להשתמש בהם, אבל הם לא המוקד העיקרי שאנחנו רוצים כשאנחנו מתאמנים בשביל לעלות במסת השריר. טעות רביעית ואחרונה חברים, זה שרוב האנשים פשוט אוכלים מעט מדי, כי כמו שאנחנו יודעים, הגוף שלנו לא נבנה רק בחדר הכושר אלא במטבח. ואם אתם מתאמנים, לא משנה אם יש לכם את תוכנית האימונים הכי טובה בעולם, כל עוד אתם לא במאזן קלורי חיובי ואתם אוכלים מספיק קלוריות, אז אתם לא תעלו במסת השריר ולא תעלו במשקל. אז מאוד מאוד חשוב לוודא שאתם אוכלים מספיק קלוריות. אז אלו היו ארבעת הטעויות הנפוצות בחדרי הכושר לאנשים שבאמת מנסים לעלות במסת השריר. אני מעביר את השידור בחזרה אליך לידור, אז נתראה. תודה רבה לידור, באמת ממש הולם אותך המשקפיים. אז כמו שלידור אמר, באמת אלו הטעויות הנפוצות באמת כשאנשים מנסים להתאמן בחדרי הכושר. אז בוא נדבר רגע על הבחור הרזה, מה שנקרא אקטומורף, זה שממש קשה לו לעלות במשקל, שלא משנה כמה הוא אוכל הוא עדיין רזה. אז יש לי חדשות טובות בשבילך. קודם כל אתה צריך לשמוח שאתה בחור רזה, כי מטבעך מאוד מאוד קשה לך לעלות באחוזי שומן. אז כאשר אתה תתחיל באמת לפתח מסת שריר, אתה תיראה עדיין חטוב, שזה יתרון מאוד גדול. אז אנחנו נחזיר את השידור שוב פעם ללידור, והפעם הוא יסביר לכם על שתי דרכים שבאמת יכולים לעזור לך לעלות במסת השריר, במיוחד אם אתה בחור הזה. אז בחזרה אליך לידור. אנחנו בשידור? היי, שלום. אז ברוכים השבים. לא חשבתי שאנחנו נתראה שוב בסרטון הזה, אבל לידור אמר לי שאתם צריכים שתי דרכים לעלייה במסת השריר. אז אוקיי, שתי דרכים באמת לעלייה במסת השריר זה, א' כל, אנחנו רוצים לוודא שאנחנו אוכלים מספיק אוכל. אז כשאני אומר לאכול מספיק אוכל, קודם כל צריך להבין שקלוריות מורכבות מפחמימות, חלבונים ושומנים. וברגע שאנחנו מבינים את זה, אנחנו צריכים קודם כל להבין כמה חלבון, פחמימה ושומן. אז בתור התחלה, לבן אדם שמנסה לעלות במסת השריר, אנחנו לוקחים את משקל הגוף
ואנחנו מכפילים אותו ב-2.2, וזה הכמות חלבון שאנחנו צריכים לאכול ביום. אנחנו מכפילים אותו ב-4.4, וזה הכמות פחמימה שאנחנו צריכים לאכול, ואנחנו מכפילים ב-0.88, וזה כמות השומן שאנחנו צריכים. אז לצורך ההמחשה ניקח את יוני, בחור מאוד צעיר ששוקל 60 קילוגרם. אז יוני יצטרך לאכול 132 גרם של חלבון, 264 גרם של פחמימה ו-53 גרם של שומן, שמסתכם ב-2060 קלוריות ליום. אז זה ככה בתור התחלה ליוני. עכשיו, אם יוני התחיל והוא לא רואה שהוא עלה, שהעלייה היא בדרך כלל בין 200 ל-700 גרם בשבוע, יש אנשים שיראו אפילו בהתחלה עליות של קילו בשבוע, אבל כל עוד יוני לא רואה שינוי, אז לאחר בין 7-10 ימים, מה שיוני יעשה, או כל בחור אחר, זה פשוט יוסיף עוד 200 קלוריות. אז ברגע שהוא מוסיף 200 קלוריות ממקור של פחמימה או שומן, הוא יראה המשך עלייה. ואם עוד הפעם הוא נתקע, אז מה הוא עושה? מוסיף עוד 200 קלוריות, וכך הלאה והלאה. אז כל פעם שבן אדם נתקע, הוא פשוט מוסיף 200 קלוריות אחת ל7 או 10 ימים. אז הדרך השנייה לעלייה במסה היא, אבל לפני, כמובן, אני פשוט יעשה ככה, והלוח שלי יהפוך למשהו אחר. טוב שיש אפקטים של וידאו. הדרך השנייה לעלייה במסת שריר היא על ידי זה שאנחנו מתחזקים. וכל עוד אנחנו מוודאים שאנחנו חזקים יותר ומוסיפים משקל עבודה, השריר שלנו הוא נמצא תחת לחץ. ובאמת, בשביל לעלות במסת השריר, אנחנו צריכים לשמור על מתח מתמשך על השריר שלנו לאורך זמן. אז הדרך הטובה והיעילה ביותר לעשות את זה היא על ידי זה שאנחנו מוודאים שאנחנו מוסיפים משקל, בין אם זה למשקולות או למות. וכל עוד אנחנו נוודא שאנחנו מתחזקים לאורך זמן, אז השריר שלנו יעלה. אז בעצם רוני קולמן צדק במה שהוא אמר, שבאמת בשביל להיות חזקים יותר וגדולים יותר, אנחנו באמת בסופו של דבר צריכים להוסיף משקל עבודה. אז אתה מבין? אם תתחיל להיות חזק יותר, תוך שנה אתה תצליח לפתח גוף לא רע בכלל. מה שנה? פאק איט! הבטיחו לי תוצאות תוך 3 חודשים. אז אתם בטח מכירים את חברי הטוב ליוטיוב, חיים כהן. בום! חיים כהן! אז ככה, חיים ואני החלטנו לצאת בתוכנית חדשה ל-12 חודשים לעלייה במסת השריר, שנקראת אלפא בדי. אומרים שטובים השניים מהאחד, לכן החלטנו לשתף פעולה ולהכין לכם את התוכנית האולטימטיבית לעלייה במסת השריר. כי גם לך מגיע, אז הגיע הזמן שתקבל החלטה אמיתית ותירשם להרשמה המוקדמת שלנו. אז קדימה, הגיע הזמן להפוך לאלפא.